רוצה להראות לכם איך עובדת הרכישה האוטומטית של פייר. זו דרך ממש נוחה להתחיל לחסוך, ואפילו לפתוח חסכונות שונים למטרות שונות במקביל. אז קודם בוחרים קרן. אפשר לחפש לפי סוג קרן, לפי מנהל קרן, או ללכת ישר לקרנות המבוקשות ביותר, שפייר סידרו כאן בתגיות. בחרתי לי קרן, מזינה סכום ומסמנת הקמת רכישה אוטומטית. אני חוסכת לאחרי תקופת המבחנים. רק שיגמרו כבר, כי זה ממש לא קל להיות סטודנטית. אני אקרא לחיסכון שלי איביזה. רגע, שימו לב פה לאפשרות סופר נוחה. אפשר לבחור לחייב את חשבון הבנק אוטומטית. ככה שאם אין לי מספיק כסף להפקדה בתיק שלי, פייר דואגת להעברה, בלי שאני צריכה להתעסק עם הרשאות או להיכנס לאפליקציה של הבנק. ג'יניוס. מי שעוד לא יצטרף, בהמשך אכין לכם גם סרטון הדגמה על זה. אז הזלנו סכום, נתנו שם, איביזה, ובחרנו בחיוב חשבון אוטומטי בשביל חיים קלים. נשאר לבחור מועד ותדירות הפקדה קבועה. וסיימנו. קולטים? זהו, הרכישה שלי הוקמה. ועכשיו המערכת עובדת בשבילי כל הדרך לאיביזה. פייר, אין יותר פשוט מזה. אז יאללה, תצטרפו גם.